I'm sexy and I know it. Yes you are, אלק. לא, אולי בסוף כזה, אתה תעשה כזה ככה. נכון. אתה יכול לעשות כזה ככה, ואנחנו ככה כזה, ואנחנו נצלם את זה בהילוך איטי כזה. לא. למה לא? תעשה ככה בלוחת. חמודי, זה כבר מצולם. אין לך שיער בשביל זה. ואז אתה תקרא את החולצה שלך כזה ונשפוך עליך מים ויהיה נחמד. היית רוצה את זה, נכון? לא, זה בשביל הבנות בינינו. אני יכולה לדאוג לזה. דניאל. פעם אחרי שבדקתי דניאל הוא לסבית.